בוקר טוב. אנחנו מכירים ניסיונות רבים לקחת מכלול גדול ולארגן אותו. דוגמה, תרי"ג מצוות. זה לקחת את כל התורה מבראשית זה ולארגן אותו במצוות. אבל גם את המצוות אפשר לארגן בצורות שונות. מצוות עשה, מצוות לא תעשה. מצוות בין אדם לחברו, מצוות בין אדם למקום. חובות הלבבות, חובות האיברים. לא רק לשניים, אפשר לחלק את זה לכל מיני, הרמב״ם חילק את זה בסופו של דבר, ל-14 כרכים, כן? כלומר, לפי המצוות. זאת אומרת, יש דרכים שונות לארגן דברים, זה אחד הדברים, תמיד צריך לשים לב, שלוקחים משהו גדול, איך מארגנים אותו? איך מארגנים את חיי אברהם אבינו? אנחנו מכירים הצעה, למשל, הרב ציודה היה חוזר על זה כל הזמן, סדר הפרשיות. אתה קורא את ספר בראשית, אז לך לך וירא זה אברהם, חיי שרה תולדות יצחק, ויצא וישלח יעקב, וישב מקץ יוסף, ואני יודע מה, ויגיש ויחי הבנים, האחים, נניח. כמובן שהחלוקה הזאת, יש בה קצת מין המלאכותיות, כי כל הרעיון של הפרשיות הוא התחיל רק מאוחר מאוד, כן? המנהג הקדום היה לקרוא את התורה במחזורים של 3.5 שנים, לא במחזורים של פרשיות. אבל זה דרך לקרוא את התורה. או יש כאלה שנורא קל לארגן אברהם, לאחר מכן יצחק, לאחר מכן יעקב. איפה עובר בין אברהם ליצחק? למשל הפרשה שלנו, האם פרשת זה נישואי יצחק, או האם זה שייך לאברהם או שייך ליצחק? כן, כלומר, אבל יש כל מיני דרכים. מי הציע לנו את הדרך הקדומה ביותר? בדרך הקדומה ביותר הציעה לנו דווקא המשנה. והמשנה היא מארגנת את חייו של אברהם אבינו, היה ונקרא את המשנה במסכת אבות, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו עליו השלום, ועמד בכולם להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום. כן, למשנה הזאת יש שני, יש אפילו שלושה, שלוש משמעויות. משמעות אחת היא, הווה נקרא את חייו של אברהם אבינו ב10 קטעים. שתיים, הקטעים האלה יהיו ניסיונות, שזה כמובן נושא בפני עצמו שצריך לנסות להבין מה זה ניסיון, מה טיבו, מה צריך אותו וכדומה. נקודה שלישית, סליחה, יש פה 4 נקודות. נקודה שלישית היא הקביעה המרתקת של המשנה שאברהם אבינו עמד בכולם. זאת אומרת, יש כאן הנחיה שאנחנו קוראים את ימי אברהם אבינו, הוא עמד בניסיונות עם כל הקושי, עם כל הזה. למשל, המשנה היא בהחלט מהווה אתגר לרמב"ן, שרואה את ירידת אברהם למצרים כדבר לא נכון. כן, בתחילת פרשת לך לך, בהחלט עניין. והנקודה הרביעית היא, לאן צריכה להוביל אותנו ההסתכלות הזאת? להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום, כן? כלומר, הקריאה הזאת תגרום לנו להבין את הקשר, את הברית, את העומק שנוצר בין אברהם אבינו לבין הקדוש ברוך הוא, לבינינו, על בסיס העובדה שהוא עמד בניסיונות, וזה באמת אחת הדרכים המרתקות לקרוא את התורה וציפורי אברהם אבינו. מה לא כתוב במשנה? מבחינת פרשנות הפשט, לא כתוב במשנה מה עם 10 הניסיונות. והעניין הזה הוא מאוד מרתק. בעצם זו מחלוקת גדולה בין הראשונים. בהקשר של הפרשה שלנו, היא אפילו מחלוקת דרמטית, דווקא ביחס לפרשה שלנו. ניקח קודם כל את הפירוש המקובל יותר. הפירוש המקובל יותר הוא פירושו של רש"י, גם הרמב"ם פירש ככה, כמו שאתם רואים פה. 10 ניסיונות, נתנסה אברהם אבינו, וכולי וכולי. תכף נדבר על הראשון. ביקש נמרוד לאורגו ונחבא בקרקע י"ג שנים. שוב ישלחהו באור כשדים, ויגלהו מארץ מלדותו, וראה ושרה ומרים. יש בו ספירה מסוימת. הרמב״ם גם הולך בכיוון הזה, אם כי אם אולי היה לי יותר נוח להביא את הרמב״ם. אבל מה שחשוב בעינינו זה, וציווהו לשחוט את יצחק בנו, זה הניסיון העשירי. על בסיס רש"י, אבל לא רש"י, זה לא רש"י, כלומר, הוא לא למד את זה מרש"י, זה לא מדויק מרש"י. עכשיו אני באמת חושב, היה לי יותר קל להביא את הרעיון הזה, אם הייתי מביא את שיטת הרמב״ם, כי ההבדל בין רש"י לרמב״ם הוא בראש ובראשונה, מהו הניסיון הראשון?
כדרכו של הרמב״ם, הרמב״ם מייחס חשיבות מאוד גדולה לכך שאם דבר כתוב במפורש בתורה. וכל הסיפור של נמרוד, וכל הסיפור של אור כשדים, והשלכה לכבשן האש, לא כתוב בתורה, לכן הרמב״ם לא רואה את זה כאחד מעשרת הניסיונות. מבחינת הרמב״ם, הניסיון הראשון הולך לך, זה הניסיון הראשון, והניסיון האחרון הוא העקדה. האמת היא שמבחינת פשוטו של מקרא, זה גם מתאים מאוד. מתאים מאוד, כי זה ממש סוגר באותו סגנון. תראו את הניסיון הראשון, ויאמר השם אל אברהם, לך לך, מארצך, וממולדתך, ומבית אביך. כלומר, הפועל הוא לך לך. מאיפה זה? וזה אליעד, לא נודע. נכון? לך לך, מארצך, מארצך, אל הארץ אשר אראך. הניסיון האחרון, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, שמים לב, מארצך, מארצך, בית אביך, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. נכון? יעד לא נודע. כלומר, התורה בסגנונה המיוחד פותחת וסוגרת את הניסיון הראשון ואת הניסיון העשירי באותה מתכונת, באותו כיוון, באותו יסוד. זה ממש, ממש מרתק, אבל, ויש הרבה מה לדבר על עשרת הניסיונות, ומה זה ניסיון, ואיך קוראים את אברהם אבינו, ומה היא החיבה, ומה היא הדבקות. אבל מה שמאוד חשוב להדגיש הוא שיש לזה עוד השלכה, וזה לגבי הפרשה שלנו. מה יפה לפי הקריאה של רש"י, של הרמב״ם, פרשת חיי שרה, הפרק הראשון של חיי שרה? יצחק. מה? כאילו עובר ליצחק. או שעובר ליצחק, אם כי זה עדיין לא יצחק. אני מדבר לא על הניסויים, אני מדבר על הקבורה של שרה. אז בהחלט, ואנחנו מוצאים שפה כזאת במדרשים, זה כבר מתן השכר. לא מות שרה חס וחלילה הוא השכר, אבל העובדה שהפרשה הזאת היא הפרשה שבה זוכה אברהם אבינו לקנות את הקרקע הראשונה בארץ ישראל. ובעצם המימוש של הבטחת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לזרעך אתן את הארץ הזאת, מתחיל עכשיו. ועם כל הכאב, עם כל המשבר, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אבל צריך לקרוא את המשך הפרשה במנגינה, ויקום אברהם על פני מיתו, וידבר על מלכת לאמור, ואיזה שפע, איזה שגב גדול, הם מכבדים אותו, כן, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, אנחנו בוחרים לתת לך בחינה, ולא, ו... ובסופו של דבר, אברהם אבינו מקבל הרבה יותר ממה שהוא רצה, שדה ומכפלה ובקניין, וכל זה, איזו זכות גדולה, ואז המנגינה היא מנגנת סיפורים מעשיות, כן? כלומר, במובן השמח, המחובב של המילה. כך צריך לקרוא את פרשת חיי שרה. אבל תסתכלו בפרשנותו של רבנו יונה. רבנו יונה מגירונדי, גם כן, מאותה תקופה, מתקופת הראשונים, אני קורא רק את הסוף, העשירי, קבורת שרה. שנאמר לו, קום יתהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. וכשמתה אשתו, לא מצא מקום לקוברה, עד שכנעו ולא ירהר. שזה קריאה אחרת לגמרי של הפרשה. מבחינה מסוימת, הניסיון הראשון והשני דומים לתשיעי ולעשירי. הראשון אמרנו, לך לך. השני היה, הגעת? וירעב בארץ. איזה קושי. אחרי שאני עזבתי, תרצי, תמולדתי, הגעתי לארץ, נדדתי, קראתי בשם השם, אני לא יכול. הירידה, שזה אולי ניסיון קשה ביותר, אותו דבר קרה פה. נאמר לי בפרשה הקודמת, לאברהם אבינו, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת בנך את יחידך ממני. ועכשיו שמגיע הזמן לקבל את ארץ ישראל, איזה בושה. איזה בושה. קודם כל, במשבר קשה, בקושי, לא משבר, קושי גדול, ויבוא אברהם לפקוד, לפקוד לשרה ולבכותה. בית אנשי חטא, מנסים לסובב אותו לאצבע הקטנה. נבחר דברנו, נתן לך בחינם, אף אחד לא רוצה, הוא צריך להשתחוות לפעמים, על הארץ שלו. הוא צריך לכרוע בפניו, על הארץ שלו. הוא צריך. זה באמת, ריבונו של עולם, זו הארץ שלי. לא רק זה, אתה אמרת בפרק הקודם שעמדתי בניסיון הזה ואני צריך ככה להתרפס בפני
תושבי בני חת על, על הארץ הזאת. וזו קריאה אחרת לגמרי. אם הייתי שואל באיזה פרשה לקרוא את, את פרשת חיי שרה, זה לא בניגון של סיפור מסיעות, אלא בניגון של שיר המעלות מעמקים קראתיך השם. כן, כלומר, פרק בכאב ובקושי, ובאמת אלה הם שתי קריאות של פרשת חיי שרה, של הפרק הראשון. אני רק יכול לומר, ככה, מבחינה נפשית פנימית, אני חושב ששתיהן נכונות, אנחנו חיים אותם היום. כן? חיים אותם היום. מצד אחד, איזה זכות עצומה, אנחנו זוכים לחיות בארץ ישראל. ומצד שני, איזה תסבוכות, ואיזה... הרבה פעמים אנחנו אפילו, גם אנחנו עוברים תהליכי התרפסות, תהליכי קושי מפני המעצמות. אתם תנסו לראות, יש הרבה הרבה דמיון. גם לנו יש לספוד לשרה ולבכותה. המחיר הגדול של, של קניית הארץ ומגורים בארץ. זאת אומרת, מבחינה מסוימת, אני לא, אני מתקשה לראות פה, זה אמנם על פניו נראה שתי קריאות מנוגדות, שהרי לפי הקריאה של הרמב״ם ורש"י, זו פרשה של מתן שכר. לפי קריאת רבנו יונה, זה הניסיון העשירי. אז זה קריאות שונות. אבל, אתם לומדים בישיבה שאתם יודעים שקריאות שונות זה לא דוחף אותך לבחור באחת מן הקריאות. אלא זה גורם לך להנחיח את שתי הקריאות. את שתי הקריאות האחת בתוך השנייה. ולראות שאפילו במציאות חיינו, שתי הקריאות האלה כאלה. אז זו הפתיחה, וזה אם מישהו רוצה לומר משהו, עשרת הניסיונות על הקריאה. עכשיו, בקשור לשאלה הזאת, דנים שניים מהראשונים, למה הפרשה הזאת כתובה? לא, זה פשיט, לכאורה זה, אבל נראה, אוקיי? נתחיל דווקא באבן עזרא, שהוא קדום יותר. אה, לא הבאתי אותו, אוי אוי אוי. אבל לפתוח משהו? לא, אבל מופיע, האבן עזרא מופיע בדברי הרמב"ן. אז הרמב"ן חולק עליו, אז אני מצטער, לא שמתי לב. אומר הרמב"ן, אז נקרא את האבן עזרא דרך המשקפיים של הרמב"ן, ולא ידעתי טעם לדברי רבי אברהם שאומר להודיע מעלת ארץ ישראל לחיים ולמתים. כלומר, אליבא דה פרשת דה אבן עזרא, מצטט אותו הרמב"ן, הפרשה הזאת מעידה על החשיבות העליונה של ארץ ישראל, על כמה אברהם אבינו רצה את ארץ ישראל, רצה לקבור בארץ ישראל. במידה מסוימת, בקריאה הזאת שדיברנו עליה מקודם, עד כמה ארץ ישראל מהווה שכר, קבורת שרה מהווה שכר לשרה, סליחה, לאברהם, קבורת שרה מהווה שכר לאברהם. וזו המעלה הגדולה, זאת אומרת, יש לנו באמת, גם אתם יודעים, שבת בחברון, יש שבת פרשת חברון, ההתקשרות לארץ ישראל, אבל אומר הרמב"ן, אני מתקשה לקבל את הפירוש הזה. למה אברהם אבינו שמח? ואם זה היה באנטרקטיקה, אם זה היה במקסיקו, גם כן הייתי יכול לקרוא את הפרשה הזאת, בלי לראות שום מעלה, אלא הוא שמח בראש ובראשונה ש... מה רצה? רצה לקבור את שרה, זה הכל. זה מה שאל הרמב"ן. ועוד לקיים את דבר השם להיות לו לנחלה, כן? זאת אומרת שזה אבן עזרא. כלומר, אנחנו רואים שגם לפי אבן עזרא קוראים את הפרשה הזאת כמו רוב הראשונים, כשכר. שואל את זה הרמב"ן, כי מה מעלה לארץ בזה? כי לא יניחנה לארץ אחרת לקוברה. ודבר השם לאברהם על כל הארץ היה ונתקיים רק בזרוע. כלומר, יש לו שתי שאלות. אחת, קודם כל, כזה אנושית, אינסטנקטיבי. הפרשה הזאת לא מדברת, לא מלמדת על מעלת ארץ ישראל. אלא היא מלמדת על כך שאדם שאשתו מתה רוצה לקבור את אשתו, זה הכל. זה דבר אחד. דבר שני, כאן הרמב"ן, זו כבר שאלה פרשנית יותר רחבה, צריך לזכור, אומר הרמב"ן, שלא הייתה גם לאברהם אבינו הבטחה שהוא יקבל את הארץ. כל הזמן נאמר, לזרעך אתן, לזרעך אתן, לזרעך אתן. כלומר,
אין לקרוא את הפרשה הזאת כמימוש הבטחת הקדוש ברוך הוא, של הבטחת ארץ ישראל של הקדוש ברוך הוא לאברהם, כי לא זה מה שקדוש ברוך הוא הבטיח. אז לכן, לא זה המוקד של הפרשה הזאת, ארץ ישראל. מה כן? נחזור לרמב"ן למעלה, ונכתבה זאת הפרשה, להודיע חסדי השם עם אברהם, שהיה נשיא אלוהים בארץ, אשר בא לגור שם. והיחיד וכל העם היו קוראים לו אדוני, לו אדוני שמעני, כן? השדה נתתי לך. והוא לא אמר להם כן, שהיה שר וגדול. זאת אומרת, אברהם אבינו לא קרא להם, אמנם השתחווה לפני בני חטא, אבל הרמב"ן קורא שההשתחווה הזאת היא השתחווה נימוסית בלבד. ואם אתה בודק את התמליל שנאמר בו, אז הם קוראים לו אדוני, והוא לא קורא להם אדונים. וגם בחייו קיים לו, ואגדלה שמך ויהיה ברכה. זה הדבר המרכזי. אתם זוכרים גם שבת פרשת לך לך, בשיחה שהייתה בליל שבת, מאוד הדגשתי העובדה שאחד היהודים הגדולים של ההגעה לארץ הזה, ונברחו וכה כל משפחות האדמה. זה החלום, זה החזון. ונברחו וכה כל משפחות האדמה. והנה, זה מתחיל להתקן. אברהם אבינו מוכר כגדול, כמוערץ, כנשיא אלוהים, כמי שנושאים אליו את העיניים, והנה זה קורה. זאת אומרת, גם הרמב"ן מסכים שיש לקרוא את הפרשה הזאת כשכר, כתוצאה, רק אומר, המוקד הוא לא ארץ ישראל, הוא לא הנחלה, אלא המוקד הוא איפה אברהם אבינו נמצא במערכת הבינלאומית. הבינלאומית, הלוקלית, אבל בהקשר הזה. זה דבר אחד. כן? וגם בחייו קיים לו, ואגדה שמך ויהיה ברכה. ואשתו מתה, ונקברה בנחלת השם. שזה דבר שני. כן? כלומר, העובדה שאשתו נקברה בנחלת השם, זה לא מימוש אמנם של ההבטחה, לפי שיטת הרמב"ן, כפי שאנחנו מיד רואים באבן עזרא, אבל זה בהחלט. ועוד. נושא אחר. כי רצה להודיענו מקום קבורת האבות. באשר אנחנו חייבים לכבד מקום קבורת אבותינו הקדושים. אוקיי? אז זאת אומרת, עוד דבר, הפרשה הזאת מלמדת אותנו את ההתקשרות המיוחדת שיש, הנה יש שם הדפים, ההתקשרות המיוחדת שמתרחשת בקשר שלנו לחברון. ועכשיו מביא הרמב"ן את שיטת רבינו יונה, כן? ורבותינו אמרו, זאת אומרת, רבינו יונה הוא מאוחר לרמב"ן, אבל אני מתכוון להגיד את השיטה שמופיעה ברבינו יונה, הוא מצטט אותה מהגמרא, שגם זה מן הניסיונות של אברהם שביקש מקום לקבור את שרה ולא מצא שקנה אותו, זה כמובן פרשה אחרת לגמרי. אז אם כן, אם קודם כל נאסוף מה שראינו, ראינו שהמשנה יוצרת מצפן של ראיית, עוד דרך אחת לארגן את קריאת פרשיות אברהם אבינו, 10 ניסיונות. יש מחלוקת מהו הניסיון הראשון, שבה לא עסקנו, רק הערתי עליו, נמרוד או לך לך. יש מחלוקת מה הניסיון האחרון, שלה יש השלכה מאוד מאוד גדולה על קריאת הפרשה שלנו, שהרי אם נקרא אותה במצוקה, בכאב, בניסיון, ובעמידה מאוד דבקה של אברהם אבינו, שלמרות הניסיון הוא עם ריבונו של עולם, או לקרוא אותה כבר כמתן השכר, וגם שתי תנועות מבחינה זו שעוסקות בלאן הן מכוונות אלינו, כן? כלומר, האם כשאנחנו קוראים פרשת חיי שרה, אנחנו לומדים את מעלת הארץ? האם אנחנו לומדים את מעלת אברהם אבינו? האם אנחנו לומדים את מעלת חברון באופן ספציפי, כן? כלומר, לא בהקשר של זה, אבל מעלת חברון, הקשר שלנו לאבותינו, באמת תנועות שונות בדבר. למה זה קשור לבית מדרש ציבורי? זה קשור לבית מדרש ציבורי, כי אני מחפש עכשיו את הניסוח המדויק, איך לומר את זה. באמת, השאלה הזאת ניצבת גם לפתחנו. ניצבת גם לפתחנו, כמעט הייתי שואל, בידינו הבחירה, הציבורית גם, או בידינו סוגיה, לא רוצה להגיד אותה בחירה, שאלה, סוגיה, אתגר,
את איזה קריאה אנחנו מעצימים מתוך פרשת השבוע? הערתי מקודם, למשל, שהשבת הזאת כבר המון שנים, שבת חיי שרה בחברון, לא יודע מישהו מכם היה, אנחנו מדברים על אלפי בני אדם, שהיינו נמצאים בחברון השנה, השבת, סליחה, ושם בעצם מודגש מאוד, אפילו מודגשים מאוד שני הדברים. האחד הוא ההתקשרות המאוד עמוקה לאבות, העובדה שאנחנו המשכיות, העובדה שאנחנו אומרים ב-18, אבות ואימהות כמובן, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, העובדה ששם בעצם ננעץ הקשר הממשי שלנו אל האבות. אני מניח שבישיבה זה מדובר קצת בעקבות המסע שם לאוקראינה, במובן הזה של להתקשר דרך הנוכחות שם, דרך ההוויה שם, בעל שם טוב, נחמן וכדומה. וזה צד אחד. ואז על ידי כך אנחנו יונקים ציבורית את הזהות הגדולה שלנו באמת בשני המובנים האלה. הם לא זהים, אבל הם כמובן משלמים אחד את השני. הן במובן הזה זהות מאוד עמוקה של ארץ ישראל, של זיקה לארץ ישראל, של קשר לארץ ישראל, של ראיית ארץ ישראל במוקד שלנו, של ראיית הברית של הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו בניין ארץ ישראל, והן את הקריאה האמונית הגדולה של התקשרות לאבותינו הקדושים, שהם אלה הראשונים שריבונו שלה מתגלה אליהם, הם אלה שיסדו את הקריאה בשם השם, הם אלה שהם אבות במובן הפשוט של העמוק של המילה, כן, הם אבותינו, האבות שלנו, ומבחינה זו קריאה אחת. ואז אתה אומר, מבחינה ציבורית, אם אני שואל, מה אני צריך להיות? אני צריך להיות שופרה של ארץ ישראל? אני צריך להיות שופרה של האמונה? אני צריך להיות השופרה של הזיקה העמוקה לאבות, של ההמשכיות וכדומה. אבל אבן עזרא, אבל הרמב"ן מציע קריאה נוספת, ציבורית, עם משמעות ציבורית, כן? אחרת. ויש שאלה, מהי התנועה שאותה אנחנו רוצים להוביל מבחינת, אם אני אשתמש בשתי מילים כדי לסכם את זה, מבחינת קידוש השם. כלומר, משאלת מקומו של עם ישראל בעולם, מקומו של עם ישראל מול אומות העולם. כדי להבין את זה, בואו נקרא במהירות, זה הלכה ברמב"ם שלמדנו אותה הרבה פעמים בישיבה, אולי השנה עוד לא, אבל הרבה פעמים, שהיא לא עוסקת עדיין בעם ישראל, היא עוסקת באדם הפרטי, אבל היא תיתן לאורה, אני רוצה לקרוא את הרמב"ן, עוד פעם. אומר זה, ויש דברים אחרים שהם בכלל חילול השם. והוא שיעשה אותם אדם גדול בתורה, מפורסם בחסידות, דברים שהבריות מרננים אחריו בשבילם, ואף על פי שאינם עבירות, הרי זה חילל את השם. כגון, שלקח, ואינו נותן דמי המקח לאלתר, סוגריים. והוא שיש לו, ונמצאו המוכרים טובים והוא מקיפם, סגור סוגריים. או שירבה בשחוק, או באכילה, ושתייה אצל עמי הארץ וביניהם. או שדיבורו אינו, עם הבריות אינו בנחת, ואינו מקבלן בסבר פנים יפות, אלא בעל קטטה וחס, וכיוצא בדברים האלו, הכל לפי גודלו של חכם. צריך שידקדק על עצמו ויעשה לפני משורת הדין. עכשיו שימו לב שזה בהלכות יסודי התורה, זה לא באיזשהו מקום יחסית נידח. במידה מסוימת זה לא רק שזה בהלכות יסודי התורה, אלא ארבעת הפרקים הראשונים של הלכות יסודי התורה, הרמב״ם עסק בקדוש ברוך הוא, וזה בעצם הפרק המעשי הראשון, פרק חמישי, פרק מצוות קידוש השם, שהרמב״ם שם אותה כנושא הראשון. קידוש שמו של הקדוש ברוך הוא. צריך להבין מצד שני, סליחה, בוא נקרא, זה היה חילול השם, בוא נקרא קודם כל את קידוש השם. וכן, אם דקדק חכם על עצמו, והיה דיבורו בנחת עם הבריות, ודעתו מעורבת עמהם, ומקבלם בסבר פנים יפות, ונעלב מהם ונעולבם, מכבד להם ואפילו למקילים לו, ונושא ונותן באמונה, ולא ירבה באריכות עמי הארץ וישיבתם, ולא יראה תמיד אלא עוסק בתורה, עטוף בציצית, מוכתר בתפילין, ועושה בכל מעשיו לפני משורת הדין. והוא גם מאיר הרמב״ם מהרה יפה, שהוא לא יהיה תמוע כזה, כן? שלא יתרחק הרבה ולא ישתומם. עד שימצאו הכל מקלסין אותו, ואוהבים אותו, ומתאבים למעשיו, הרי זה קידש את השם. עליו הכתוב אומר, ויאמר לי, עבדי אתה ישראל אשר בך אתפר. עכשיו צריך להבין,
שההלכה הזאת היא הלכה מצד אחד מאוד מאוד מרוממת, מצד שני מאוד בעייתית. למה היא בעייתית כל כך? מה הקריטריון לקידוש השם לפי מה שכתוב פה ברמב״ם? תן מילה אחת מתוך הרמב״ם, זה נכון? מי הקריטריון, ליתר דיוק? אתה. לא אתה, אלא אתה המבצע. לא, אתה המבצע. מה הקריטריון אם קידשת את השם וכדומה? מילה אחת? תמצאו אותה. מי קובע את הקריטריון? הבריות. הבריות. זאת אומרת, הבריות הן אלה שקובעים את הקריטריון. כמובן שזו סוגיה מאתגרת, אנחנו עסקנו בה בבית המדרש הציבורי, לא פעם ולא פעמיים. מה קורה כאשר בעיני הבריות משהו נחשב כמעלה, ובעיני ההלכה? לא, או להפך. או להפך, זאת סוגיה ענקית. כל כמה שנים אנחנו עוסקים בבית המדרש הציבורי, אני לא רוצה כרגע לעסוק בה. אני רק רוצה לשים לב, שתשימו לב, כמה תשימו לב, לשים לב לעובדה, מה התנועה? התנועה הזאת הרבה יותר מתאימה לפירוש הרמב"ן על פרשת חיי שרה. כאן הרב, בעצם הרמב"ן מתאר את הרמב"ם. סליחה. הרמב"ן מתאר את המקדש השם של הרמב"ם. כן, תחזרו, יש גם מילים דומות. תחזרו עוד פעם לדברי הרמב"ן. כן? שהיה נשיא אלוהים בארץ אשר בא לגור שם, והיחיד וכל העם היו קוראים לו אדוני, כן? והוא לא אמר להם כן, שהיה שר וגדול. וגם בחייו קידם לו, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה. כלומר, הקריאה של הפרשה הזאת, אומר הרמב"ן, מוצרה, ארץ ישראל, האבות, הם הרקע לנושא העיקרי. והנושא העיקרי הוא, אברהם אבינו זוכה למימוש הייעוד הגדול של נשיאת שם השם בעולם, ומתקיים בו בפרשת חיי שרה, והגדלה שמך ויהיה ברכה. מה זה אומר לנו? כי אז, תשומת הלב העיקרית שלנו, לא בהתכחשות, שימו לב, בטח שלא הרמב"ן, אין פה התכחשות חס וחלילה לארץ ישראל, בטח שלא בהתכחשות לאבות, אבל השאלה איפה הפוקוס? איפה המוקד? זו שאלה מאוד קשה, שאנחנו מתלבטים בה היום. גם בגלל אותה בעיה שהעליתי, שהיום יש, מתרחשת סוג מסוים, מתרחש סוג מסוים של סתירה ציבורית, בין ההתקשרות לארץ ישראל, ובין, והגדלה שמך ויהיה ברכה. יהיה לא מעט בעולם, מסיבות רבות, מאנטישמיות ועד רגישות מוסרית. אל תתבלבלו, אף לא צדקים גדולים כולם, אבל גם לא רשעים כולם. מאנטישמיות ועד רגישות מוסרית, רואים בהתקשרות לארץ ישראל כיבוש. ואז ממילא לא מתקיים, והגדלה שמך ויהיה ברכה. מצד שני, סביר להניח שאם נקיים והגדלה שמך ויהיה ברכה, יכול להיות שבכלל לא נהיה קיימים יותר. קודם כל במישור הקיומי, לפני כל דבר אחר, אבל גם מעבר לזה, מבחינה רוחנית, אבל נניח שלא לא זאת הנקודה. אבל נניח לצורך הדיון שלא זאת הנקודה. כלומר, השאלה הציבורית בעצם שעולה מתוך פרשת חיי שרה, כלומר, הקישור הציבורי הוא, האם שאלה, זאת אומרת, מה אנחנו מבקשים? אנחנו כמובן מבקשים את הכל, אבל איפה המוקד של מה שאנחנו מבקשים? האם אנחנו מבקשים את הארץ, אבן עזרא? האם אנחנו מבקשים את ההתקשרות לעבוד, לקדושה, למערת המכפלה? הרמב"ן באחד הפירושים. או האם אנחנו מבקשים את הלכות יסודי התורה, מצוות קידוש השם, והגדלה שמך ויהיה ברכה. זה מוקד שלישי. עכשיו, אני רוצה עוד פעם לומר, נקודת המוצא בכלל תמיד צריכה להיות שאנחנו מבקשים את הכל. אנחנו לא רוצים לבחור בין התנועות השונות, וגם הרמב"ן לא בדיוק בחר פה בין התנועות השונות. הרמב"ן אומר, פרשת חיי שרה, נניח כלפי אבן עזרא, לא על זה מדובר כאן, אבל לא דחה את הרעיונות של אבן עזרא, הוא רק אמר, ההתקשרות לארץ וכדומה, היא לא קורית פה, היא קורית בימי הבנים. לא אבן עזרא ולא הרמב"ן חלקו, בנקודה העקרונית, הם חלקו איך לקרוא את הפרשה הזאת. אבל אני,
משתמש בדבריהם א', כדי להזכיר לנו שאנחנו רוצים הכל. ואם אנחנו שואלים, מה אנחנו רוצים להיות? אנחנו רוצים להיות מחוברים מאוד מאוד אל הארץ הקדושה הברית שנחרט בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אל כולה, אל הווייתה, אל עולמה. אנחנו רוצים להיות קשורים מאוד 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 לאבות, ואנחנו רוצים שיתקיים בנו, והגדלה שמך ויהיה ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. זה גם חלק מהחלום שלנו. ונראה לי שבית המדרש הציבורי השבת צריך להזכיר גם את זה. כלומר, בחינוך הדתי שלנו, אנחנו מאוד מאוד מתחנכים לארץ ישראל, ברוך השם. אנחנו מתחנכים לאבות, ברוך השם. ואנחנו מתחנכים לבוז ולזלזול ולשנאה ולחוסר אמון ולקרע בעצם עם אומות העולם. כולם בעצם, האיחוד האירופי הוא כזה, אמריקאים עכשיו, יש לנו איזה נשיא, איזה תקופת חסד מסוימת, אבל הקודם והבא, לא יודע מי יהיה הבא, אבל יש יסוד להניח שלא רק הנוכחי שאני נראה, שאנחנו צריכים לחשוש ממנו, אבל לפחות בינתיים נניח שזה בסדר, אל הבא, ואז אנחנו עוד פעם נשתלח, ועוד כמובן שלא לדבר על העולם המוסלמי, ועולם הזה, וכל החלום שלנו, להיות בגדלה שמך ויהיה ברכה, כמשימה ציבורית של מדינת ישראל. הוא לא נמצא אפילו בתודעה שלנו. לא שהוא, אנחנו מתלבטים מה לעשות ואיך לעשות. במובן שאין לי מושג מה לעשות מבחינה מעשית. אבל מפרשת השבוע אנחנו צריכים לשאוב את עצם החלום הזה, את עצם החזון הזה. שמימושה, חלק מהמימוש של עולמנו ושל הווייתנו בארץ, הוא הבשורה שעליה צעד אברהם אבינו בדרך לפה. ונברכו בך כל משפחות האדמה, והגדלה שמך, ויהיה ברכה. וזה צריך להנחות, קודם כל, את מה אנחנו לומדים, מה אנחנו שואפים. אני מניח שעברתם כבר לא יודע כמה שנות לימוד בחמד, עוד כמה שנות לימוד בישיבה. או לפחות, בוא נגיד, יכול בחור ובחורה לעבור את הצלבים, אפילו לא לשמוע לך. אפילו לא לשמוע פעם אחת. על הרצון להיות לברכה לעולם, לגדל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, לזה, אלא, ולכן יש חשיבות מאוד גדולה חינוכית, ציבורית, וכמובן, בסופו של דבר זה מתורגם באיזושהי צורה גם למצע פוליטי. איך? צריך לבחון, כי צריך להיזהר, אומות העולם, אנחנו גם כבשה בין זאבים, לא צריך לשכוח את זה, איך לעשות את זה, ומה נכון. ולא רק זה, אלא האם לצורך זה אתה משלם גם מחיר בתחומים האחרים? וכן הלאה. זה אלה שאלות מאוד גדולות, אבל קודם כל, מבחינה ציבורית, לשים את זה על השולחן. לשים את זה בחזון, לשים את זה בלב של כיסופים והרצון והכמיהה והציפייה להיות אומה של עושה את רצון אלוהיה בכך שהיא מהווה ברכה לעולם. עכשיו, ברכה לעולם, אני עוד כמה מילים על זה, יש לה רבדים שונים, זה יכול להיות ברכה פיזית. אתה מייצא את הפטפות, אתה בא עם בית חולים שדה למקומות סום, וכדומה, רובד יפה מאוד, ראשוני, יכול להיות רובד שני, אתה מהווה מודל, כשאנחנו היינו בגילכם, אפילו יותר צעירים, למשל מכל העולם באו לראות את קיבוצים. קיבוץ היה נתפס כאיזשהו מודל שהעולם צריך לראות. היום אנחנו יותר מפוקחים, אנחנו יודעים גם את הבעיות של קיבוץ, ואף אחד לא בא לראות יותר קיבוץ, את המודל, וגם המודל הזה כבר לא קיים כמעט, כפי שהוא קיים. אבל החוויה הזאת שבאים לישראל, לא רק לצורך ייצוא נשק, או יחסים בינלאומיים וזה, אלא יש לישראל מה לומר משהו בתחום החברתי, כלל עולמי,
זה היה בשבילנו חוויה מאוד מכוננת. איפה אנחנו נמצאים בזה היום? איפה אנחנו נמצאים היום? לישראל בתחום הדתי, האלוקי, תחום... ולא רק זה, בעיקר בעולם שבו מאוד מאוד חשובות זכויות האדם. האם אנחנו נלחמים בזכויות האדם? האם יש לנו הצעה אחרת לזכויות האדם? האם אנחנו רואים את זכויות האדם כתכסיס מניפולטיבי כדי לחסל אותנו? האם אנחנו רואים, האם יש לנו בשורה אחרת לזכויות אדם? עכשיו, כשאתה קורא בתורה, אתה מתרשם שהתורה מאוד מאוד הובילה מהפך. משפט יהיה, אחד יהיה לכם לגר ולאזרח הארץ. זו מהפכה שלא הייתה קיימת, שהתורה כותבת. לא תגורו מפני איש, כקטון כגדול תשמעון. זו מהפכה דרמטית. שבת, שביום השבת יש גם מנוחה לעבד. למען ינוח שורך וחמורך וינפש בין עמתך והגר. זו בשורה דרמטית. כמובן עבודה לאלוהים אחד, זו בשורה דרמטית, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, כשאתה קורא בתנ״ך, אתה מתרשם שבתקופת התורה הייתה בשורה עצומה שלנו לעולם. איפה היא? איפה היא קיים? זה... ואז אתה שב לפרשת חיי שרה, ואתה מתחבר לאברהם אבינו גם כנשיא אלוהים, גם כאדון, גם כמוארץ, גם כמי שאנשי, בקריאה הזאת, אנשי חברון מבקשים אותו וטובתו ותורתו, שזה חלק בלתי נפרד מהעולם הרוחני העליון הגדול שאליו אנחנו כוספים. ובבית המדרש הציבורי של הישיבה, ככה מתוך הרמב"ן, כפי שאמרתי, אנחנו מטפסים גם אל חזון ארץ ישראל, גם אל חזון האבות, וגם אל הרצון של להיות ברכה לעולם כולו. ושם צריך לחשוב איך עושים את זה. וצריך לשים גם את זה על השולחן, לא רק את הדיונים האלה ואחרים, אלא הפוליטיים האחרים, אלא גם את החזון, ושגם זה פוליטי, גם זה צריך להיות מתורגם בסופו של דבר, לאיזושהי דרך פוליטית שמבטאת את אברהם אבינו, שהוא מתקיים בו, וגדלה שמך ויהיה ברכה. שכוח. כן.